צוות מתנה מגיש טיפים לארגון סביבת הלמידה הביתית. יושבים שעות רבות כל יום על הכיסא ולומדים? צריך לחשוב גם על הבריאות. אספנו כמה טיפים שיעזרו לכם לארגן סביבת למידה בריאה וקלות. שלב ראשון, המסך צריך להיות בגובה העיניים. אם המסך נמוך מדי, קחו כמה ספרים והגביעו אותו. שלב שני, יצירת פינת הלמידה. יש לכם שולחן וכיסא בבית? מעולה, אם הכיסא מתכוונן, כוונו אותו כך שתוכלו לשבת בגב זקוף, וגם תוכלו להשעין את האמות על השולחן. שמרו על כתפיים רפויות. אם הכיסא נמוך מדי, הניחו עליו קרית או מגבת מגולגלת, כדי לשמור על גב זקוף. שלב שלישי, העיניים. נסו לעשות הפסקות יזומות ולהסיט את העיניים מהמסך לנקודה רחוקה יותר. כפות הרגליים צריכות להגיע לרצפה. אם הכיסא גבוה, קחו ארגז ריק והניחו אותן עליו. כפות הידיים צריכות להיות ממוקמות על מקלדת הנמצאת על השולחן בהמשך לאמה, ללא הסטות לצדדים. למי שאין כיסא ושולחן, עדיף לא לשכב על המיטה, אלא לשבת על קרית על הרצפה או השטיח. קרית בשיפוע תעזור לכם לשמור על הגב ישר. מולכם הניחו את המחשב על מה שתרצו, אפילו הארגז הריק. העיקר שהוא יהיה בגובה העיניים. השלב הרביעי הוא לזוז. שנו מדי פעם את תנוחת הישיבה שלכם, וכל 20 דקות עשו הפסקה של 2 דקות של מתיחות. אז זכרו, מיקום מסך, שמירה על העיניים, פינת למידה ותנועה. כל אלה ישמרו עליכם בריאים וחזקים לסמסטר הבא. מעוניינים לקבל מידע נוסף? היכנסו לאתר האינטרנט שלנו בכתובת www.ono.ac.il/matana-center או פשוט צרו קשר דרך תחנת המידע לסטודנט בלשונית מרכז תמיכה ונגישות אקדמית או באחד המיילים המופיעים על המסך. נשמח לעמוד לשירותכם.